הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הרבה שואלים, האם באמת אכפת לקדוש ברוך הוא אם אני אניח תפילין, אם אני אישה ואני מדליקה נרות, במיוחד אם אני לא שומרת שבת, אני לא שומרת את שאר המצוות, האם לקדוש ברוך הוא בכלל זה מזיז לו? מה זה משנה? מה משנה לקדוש ברוך הוא אם אני אקח את הפרוח ואני אומר ברכה, אני לא אומר ברכה? התשובה לזאת היא תשובה מאוד חשובה. הסוד האמיתי ביהדות היא, וזה סוד בגלל שרוב אנשים באמת לא יודעים את המושג הזה, שהקדוש ברוך הוא לא צריך את הברכות שלנו, הוא גם לא צריך את הדקת הנרות, הוא גם לא צריך הנחת תפילין. מי שצריך הנחת תפילין והדקת נרות וברכות זה אנחנו. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, ומכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל סיבה אחת, כי דרכו של הטוב להיטיב, הקדוש ברוך הוא טוב מוחלט, וטוב מוחלט רוצה להיטיב. ואיך הוא מיטיב? על ידי שאנחנו עושים מצוות. על ידי שעושים מצוות אין לנו בושה, כי אנחנו פועלים, ואנחנו עובדים, ואנחנו מרגישים שעשינו משהו, ובשביל זה הקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנה. וצריך לדעת, אפילו דבר קטן בעולם הבא זה דבר נפלא. עוד אחת שאדם לומד תורה, זה כמה וכמה מצוות. מצווה אחת של תורה, וכל דקה וכל שעה שאנחנו לומדים יכול להיות מיליוני מצוות. וצריך לדעת, אם עושים משהו קטן, זה משנה. הדלקת נרות זה קצת אור. קצת מן האור, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. לפעמים אור קטן יכול להסיר את כל החושך שבנינו במשך שנים. אז תשמעו לי, פעם הבאה שהיצר רק ככה נכנס ומאה, זה משנה, זה משנה מאוד. ואתם תראו שזה לא ישנה את הקדוש ברוך הוא, אבל ישנה אותנו. ואנחנו נהיה אנשים יותר טובים, אנשים שחיים עם חיים הרבה יותר מתוקים, חיים שיש להם משמעות. ועל ידי כך אנחנו נגדל ונתקשר לקדוש ברוך הוא, ואנחנו נוכל ללמד לאחרים כמה שווה אפילו הדקת נר קטן.